שלום חברים, אתם רוצים לדעת להכין תמונות כאילו לסרטון ליוטיוב או לייבים? אז אני עכשיו אעזור לכם. אני פשוט אשים פוטופיה, זה מה שאנחנו נכנס אליו. אני אשים לכם את הלינק בתיאור, ואז אנחנו קודם כל נוסיף את מה שאנחנו רוצים לה מאחורה, את התמונה הזאת. קודם כל אתם צריכים לפתוח שני חלונות גוגל, אחד על name.mc והשני על background eraser. אני הולך לשים את זה בתיאור. אתם תיכנסו לשם שלכם, הולך להיות חיפוש, שימו את שם המיינקראפט שלכם. אוקיי, זה נפתח לי. מה שאתם הולכים לעשות מפה שלכם, אני אבחר מזה, מהסקין שלי. אני הולך לעשות פליי פה, שאני הולך לקבל את זה כמעט מושלם, ואז אנחנו לוקחים, וזה למקבוק. אז אנחנו הולכים להראות מאיזה צד אנחנו רוצים, כאילו אני עושה את זה ככה, כאילו להסתכל מאחורה, Shift Control 4, תראה את זה, ככה, וזהו. עכשיו יש לנו את זה למחשב, אנחנו הולכים לבקראונד, אני אשים לכם לכל הדברים קישורים למטה. עכשיו אני אקח את הסקרינשוט שיש לי, הנה. וזה. עכשיו זה יעלה, הנה הסתיים. עכשיו אתם תלחצו על דאונלוד, פריוויו, יש לכם את זה, הולך להיות לכם את זה על המחשב. עכשיו אתם הולכים לפוטופיה עוד פעם, אתם מכניסים את זה באזור למעלה, שמים את זה פה, בום! יש לכם את זה ואתם יכולים לשים את זה בכל מיני מקומות. אני אשים את זה ככה, הנה הכל בסדר.